ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10 לתחנת דלק 10 בגיסין בפתח תקווה. פשוט הם מדהימים, יש להם גם מבצעים נהדרים שאני ממליץ לכם לקנות לילדים ולכל מי שאתם רוצים, לעצמכם, לאוטו. ביקורת לקוח סמוי, ציון 10 מ-10. אני יכול לצלם אתכם? בסדר? מה אתם אומרים עליי? איזה לקוח אני? אתה לקוח מצוין, הכי מגניב שיש. נכון? המבצעים של תה, כמובן. לא, אני משפחה פה. אני משפחה. אני מאוד מודה לכם. זה יפורסם עכשיו ב-VMO, ואני אשלח לכם קישור.